ירושלים עם ג'קובן. רק הרחוק, והכדור הזה צולל. ראית את המסירה האוטומטית של ג'קובן, ברק. צולל. ששל ביטבק תראה את המסירה האוטומטית לצד השני. שווילבקין אפילו לא מרים את הידיים. תומאס. יותר יפה, יופי של כניסה, החלטה טובה שלו. כן, היה שם איזשהו חור בהגנה. מענה בג'ק מוהן, לג'ק אובן בראון, יש 8 להתקפה. אבי רוצה את הכדור. ג'ק אובן בראון, יותר רצויה, הוא מחזיק את השם. אז הוא הלך לאותו צד שהוא לקח את האנטר במשחק רבע הגמר. והנה פה, תראה את נמרוד לוי מנסה לתפוס עמדה. קצת מונע מג'ק אובן בראון ללכת ימינה. זה לא מפריע לו לספסו בחצי שנייה. איזה חורים! ראשון רבע ראשון כאן בארנה. ביטמק. דויה, היא אחת מאוד היום. קורן בראון מוריד כדור חוזר. פנטי מנופים בידיים, הוא רוצה את זה, הנה זה אצלו. לוקח את זה על ג'יי כהן, וקולע. ושלום. מבין עכשיו לשל ביטמק. את הכדור, אסיסט נהדר של ג'מי מק. פיקסלים, אז דורסי נכנס. מק. בהגנה של מכבי תל אביב. מאוד. ירושלים מגיעה בקלילות. מה של ירושלים שם. ירושלים פעם מוכנה. שלושה שחקנים המתינו לו. ראון מרחוק והכדור הזה נכנס. דקות של כדורסל נהדר של הפועל ירושלים. במעבר, גם הוא כמו וויל בקליפה. סלפי שמש. ג'קובן בראון, ריימו חופשי עם הזריקה וגם זה נכנס. רמה גבוהה של כדורסל יש לנו פה היום. מכבי תל אביב עם 4-5, עוד מתפרצת. פלטי ל-3, בום! וואו, ירושלים מתפוצצת. עם 4 פאולים, תראה את הביטחון הזה, דיברנו על זה. ואייסי צריך לדעת. ריימו. עוד אחת, גם זו נכנסת. אז נגיד, ירושלים עם 7 שלשות. מכבי בכל מגע שופכים עבירה. מכבי שתי עבירות עוד לתת. מכבי תל אביב, בראון שוב עם זריקה פנויה, גם היא נכנסת. מה, לא זוכר רבע כזה. וויל ביגין בעקבות מק. זלמנסון שלשה, לא מאמין לך. גם זלמנסון עם השלשה. 10 מחוץ לקשת. 90%. גם סנטה סוף שותה בחגיגה.